אנחנו עוזים פה בסעיף ה' במים לקיבל היהודים. אז הרב דיבר שיש במתן תורה היה ביטול הגזירה של העליונים ירדו למטה, תחתנים יעלו למעלה. זאת אומרת שמתן תורה היה חיבור בין הגשמיות והרוחניות. הרב אמר שיש פה שלושה עניינים. זאת אומרת שיש את הגשמיות, התחתנים, יש את הרוחניות, שזה העליונים, ויש את החיבור של שני הדברים ביחד. שהחיבור הזה לא מבטל את הגדרים הקודמים, זה מחבר אותם. החיבור הזה יכול לבוא דווקא לידי גילוי עליון, שהוא בעין ארוך משהו שלמעלה משניהם, שזה האור אינסוף שלמעלה מעליון ותחתון, ולכן הוא יכול לחבר אותם. וזה האופטו של מתן תורה. אז הרב הסביר בסעיף ד' שהעניין הזה מתבטא בעניין של קיום המצווה. מתן תורה, הרי המטרה של מתן תורה זה קיום המצווה. תחתונים זה המצווה, כל מצווה יש את הגשמיס, וצריכים לחבר את הגשמיס עם הרוחניס. אז בקיום המצוות ישנם שלושה עניינים. יש קיום המצוות מצד הגוף, שבן אדם עושה את המצוות מצד הטבע של הגוף, הרגל נעשה טבע. יש קיום המצוות מצד הנשומה, כמו שאומר בתניה, שיהודי אוהב את הקדוש ברוך הוא, ולכן הוא רוצה לדבוק בקדוש ברוך הוא. הדרך לדבוק בקדוש ברוך הוא זה על ידי הרמ"ח איבורים דמלכה, שזה הרמ"ח מצוות עשה. ויש את העניין, שזה עליונים, ויש את הקיום המצוות שבן אדם מקיים בשביל לקיים רצון העליון. לא מצד הנשומה, לא מצד הגוף, אלא ככה הקדוש ברוך הוא רוצה, שזה הדרגה השלישית. אז הרב ממשיך הלאה בסעיף ה' ואומר, ויש לו היסיף שאשר יש די ג' לפנים אלו בקיום המצווה, הוא כי גם במצווה עצמו יש ג' עניונים. זה שבקיום המצווה שהאדם מקיים, יכול להיות שלוש אופנים איך לקיים מצווה, זה בגלל שהמצוות עצמם יש בהם ג' עניונים. מצוות עצמם הרב מתכוון מצד הקדוש ברוך הוא, לא מצד הקיום של האדם. זה שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו מצוות, ישנם שלושה עניינים במצוות. זאת אומרת, יש שלושה מטרות מצד הקדוש ברוך הוא, יש שלושה מטרות מה הקדוש ברוך הוא רוצה בעניין של המצווה. יש שלוש דרגות, והשלוש דרגות האלה הם בדוגמה אז ג' איפונים שבקיום המצווה. הם בדוגמה, זאת אומרת, השלוש עניינים שיש בציוויים של הקדוש ברוך הוא, מטרות מה השם רוצה במצוות, זה בדוגמה את הגימל עניונים שאמרנו קודם, ועוד מעט נראה את הקשר. אז הרבה מתחיל להסביר. בוא עניינו. ונסין עשה מצווס למטו, היא כמיים הרזה, לניתנו המצווס אלו לצער ובמסבריאס. זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מצוות פה למטה, שזה היה חידוש של מתן תורה. לפני מתן תורה אמרנו שהיה קיום המצוות ברוחניאס. מתן תורה היה שהמצוות מקיימים אותם למטה. אז יש ביור אחד, מה העניין של המצווס? שזה לצער ובמסבריאס. הגמרא אומרת, המדרש אומר, שהקדוש ברוך הוא לא אכפת לו אם אנחנו שוחטים מהצוואר, שוחטים מהעורף, מאיזה צד אתה שוחט את הבהמה. זה לא נוגע לקדוש ברוך הוא. למי זה נגיע? זה בשביל לעשות שאנחנו נהיה אנשים יותר עדינים. כי הבעל חי, צער בעל חיים, וכשהבעל חי, כשהורגים אותו, כששוחטים אותו, אז אם שוחטים אותו בצורה מסוימת, זה יכול להיות לגרום לבעל חי יותר צער. שחיטה באופן אחר זה פחות צער. זאת אומרת, כדי שהבן אדם יהיה בן אדם יותר עדין, יותר מזוכר, אז יש אופנים מסוימים איך צריכים לשחוט את הבהמה. ועל דרך זה בכל המצוות, זה דוגמה. זאת אומרת שהמטרה בכל המצוות זה כדי שהבן אדם יהיה יותר עדין, יותר מזוכר, אפילו תפילין, למה אתה מניח תפילין? שבת את הלב, את המוח, שהבן אדם יהיה יותר עדין, שמירת שבת, שזה בן אדם, גם כן, כל התורה מצוות, זה לעשות בבן אדם, שהבן אדם יהיה יותר עדין, יותר מזוכח, יותר במידות יותר טובות. היינו, שהכבון, בן נסין עשה מצווה, היא לא היא בשביל המצווה עצמו, אלא בשביל הבירו והזיכרו של קרן ובורי אודם, שמקיימים עשה מצווה. המטרה במצוות זה לא בשביל המצוות, זאת אומרת, העניין פה זה לא המצווה, העניין פה שעל ידי המצווה נעשה הבן אדם מזוכח, נהיה יותר מזוכח. וגם הדברים בעולם, ובשביל הבירו והזיכרו של הדברים שבאים, הם שומעים קיים את המצווה. כן? לא רק הבן אדם מזדכח, גם הדברים בעולם מזדכחים. לוקחים דבר שהוא מקליפה, ועל ידי המצווה עושים איזה קדושה, אז יש פה זיכוך של העולם וזיכוך של האדם. אז זה הדרגה הראשונה. זה כמו הבחינה של תחתונים. זאת אומרת, המטרה פה במצוות זה בשביל התחתון, בשביל האדם, בשביל לזכח את האדם והעולם. יש ענייני לייסר במצווה, יש מטרה יותר גבוהה במצוות שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. כאן המטרה היא שהי מצווה סוף של הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא מעוניין במצוות? זה לא העניין שהאדם יזדחך או שהעולם יזדחך, אלא יש פה משהו אחר לגמרי. המצוות הם דברים שהקדוש ברוך הוא עושה. כל מצווה יש לה
משמעות מאוד רוחנית גבוהה, שהקדוש ברוך הוא מקיים את המצווה באופן רוחני, למעלה, בעולמות העליונים. יש את המצוות הם של הקדוש ברוך הוא. והוא נותן לנו שאנחנו נוכל לקיים את מה שהוא מקיים. כמובן שלמעלה זה לא, שברוך הוא מניח תפילין, זה לא הכוונה תפילין גשמים, כן? זה תפילין רוחנים. יש, הגמרא אומרת, תפילין דמור יעל ממקטיב והוא, בתפילין של הקדוש ברוך הוא כתוב שם, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. כמובן שהקדוש ברוך הוא לא תפילין גשמים, אבל יש את העניין של תפילין ברוחניות, שזה העניין האלוקי שיש בתפילין, שהקדוש ברוך הוא למעלה מניח תפילין, ואנחנו, בתפילין שלנו, אנחנו כביכול, איך אומרים, מחכים, מנקוף, כי אנחנו עושים מה שהוא עושה, אנחנו מקיימים את ההולכים בדרך של הקדוש ברוך הוא. כדרוש, אז רזל על הפוסוק, מה גדבורו ליעקב חוקו ומשפטו ולישראל, מה שהוא או יישא, או אומר לישראל לעשות. מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הוא אומר לנו לעשות. זה הפירוש, מה גדבורו, זה הדברים שלו, שהוא עושה חוקו, והוא נותן לנו. זה שהקדוש ברוך הוא מקיים את המצווה, קודם שאומר לישראל לעשות, הוא קודם מקיים את זה, ורק אחר כך הוא אומר לנו לקיים אותם, ומצד עצמו, מצד למעלה, זה כבר לא קשור איתנו. הוא קיים אותם מצד עצמו, בלי שאנחנו נעשה אותם, לפני שציווה עלינו, מצד עצמו, ואחרי זה הוא גם מצווה. הרב מוסיף פה בהאורה, למטה, אורה 44, זאת אומרת שזה קודם, זה לא הכוונה בזמן, ישברוך הוא למעלה מהזמן, מכיוון שלמעלה, למעלה מהזמן, הפירוש זה קודם, הוא קדיב במעלה. אומרים שהקדוש ברוך הוא מקיים את המצוות קודם שהוא אומר לנו. אין זמן לקדוש ברוך הוא. זמן זה רק פה בעולם הזה. הכוונה קודם זה במדרגה. קודם כאילו שאתה אומר, זה בדרגה יותר גבוהה. זה למעלה מזה. כמו שאומרים, יש במים של הבר מצווה, אומרים, 2000 שנה קודמות ערו לא אילו. התורה קודמת לעולם. אז זה לא הפשט שהתורה הייתה קודמת בזמן. היא בדרגה יותר גבוהה מהעולם. אותו דבר גם פה. הקדוש ברוך הוא מקיים את המצוות בדרגה יותר גבוהה, למעלה מאדם, שם זה לא נגיע אדם, זה הקדוש ברוך הוא מצד עצמו. הוא כמובן גם מזה שרמח פיקודים הם רמח עברון דמלכה, זה שהזויר אומר שהמצוות הם כמו איברים, וזה שהמצוות הם איברים של הקדוש ברוך הוא. אז כמובן שזה שאיברים של הקדוש ברוך הוא, כמובן זה גם לא בגשמי, דברים רוחניים, אבל זה גם לפני שהוא מצווה לנו. זה שהמצוות הם איברים של אלוהים כביכול מצד למעלה. זה לא קשור לאדם, זה עניין שצד למעלה. הרב רוצה להסביר כאן למה אנחנו קוראים לזה עליונים. אומרים שיש מצוות תחתונים ויש במצוות עליונים. תחתונים זה שהמצוות הן בשביל שאנחנו נהיה אנשים יותר טובים, שהעולם יהיה יותר אדם, זה נקרא תחתונים. ויש עליונים, שזה הקדוש ברוך עצמו עושה מצוות, בלי קשר אלינו. זה אנחנו מדגיש, שזה רנבורם דמלכה, זה עניין של הקדוש ברוך. ועל ידי שישראל עושים עשה מצווה, שהוא עושה, כשיהודי מקיים את המצוות, ולמה הוא מקיים אותם? כי זה המצוות שלו, ואני עושה את המצוות של הקדוש ברוך הוא, הם הולכים בדרוכו של הקדוש ברוך הוא, בדבוקים. אז אנחנו הולכים בדרך שלו, אנחנו דבוקים בו הקדוש ברוך הוא. אז יוצא מה שהרב רוצה להדגיש פה שתי פרטים. המצוות האלה הם נקראים עליונים, כי הם לא קשורים אלינו, זה המצוות שלו, הוא עושה אותם מצד עצמו עוד לפני ולמעלה וקודם, בלי קשר אלינו, אז זה עליונים מצד זה שזה מצוות של למעלה. ועוד יותר אומר, גם אחרי שהוא מצווה את זה לבן אדם, אז אבות הוא לא שהבן אדם, זה לא משהו שהבן אדם יהיה יותר טוב, משהו בתחתון. לא, זה להפך, שהבן אדם פה מתבטל, הוא כאילו עכשיו הוא הולך בדרכים של למעלה. אז גם כשהמצוות יורדים למטה, זה נשאר כביכול שלא. אני הולך בדרכים של הקדוש ברוך הוא. אז זה גדר של עליונים, זה לא גדר של תחתונים. זה מה שהרב רוצה להדגיש פה. אז הבן אדם נמצא במקום שלו, דבוקים, הוא דבוק בקודש ברוך הוא, גדר של דוויקוס. ועל ידי זה נמשך חיוס להאודם שמקיים המצווס. כשיהודי מקיים את המצוות באופן כזה, אז גם כמקבל חיות מהדרגה הזאת, שאתה מתחבר איתה, כשאתה מקיים מצווה, אתה מתחבר עם הדרגה הזאת של הקדוש ברוך הוא, בעבר הזה, בכלי הזה, במקום הזה, שקדוש ברוך הוא מקיים, אז אתה מקבל חיוס דרך זה מהקדוש ברוך הוא. כמו שקוסו ואשר יעשה, הוא יישום מאודום וחי בוהם. הבן אדם מקבל את זה חיוס. זה החיוס של קדוש, חיוס הקדוש ברוך הוא שמקיים את כל מצווה. כי על ידי עשייה של המצווה הוא מזדבק בהקדוש ברוך הוא. על ידי שיהודי מקיים מצווה הוא נהיה דבוק בהקדוש ברוך הוא. דביקות, כמו שאמרנו קודם, כן? הוא נהיה דבר אחד עם הקדוש ברוך הוא. וברגע שאתה נהיה דבר אחד עם הקדוש ברוך הוא, ממילא אתה חי. זה החיים.
על ידי אתם הדבקים בהווי אלוקיכם, על ידי זה חיים כולכם היום. זה החיים, חיים פירושו, להיות דבוק בקדוש ברוך הוא. מביא פה למטה, באור ה-9, מה שכתוב באובס דרב נוסן, עשור נקרא עם חיים, שהיהודי נקרא חיים בגלל שהוא קדוש ברוך הוא, חי בו, הוא חי עם הקדוש ברוך הוא, דבוק בקדוש ברוך הוא, אז הוא מקבל חיוס על ידי המצווס. וכי שעניין זה שבמצווה שהם דרכיו של הקדוש ברוך הוא, על ידי זה שהקדוש ברוך הוא עושה שם מצווה, הוא למעלה משייכוס לאילמס, הרי כמו שאמרנו עכשיו, זה עניין בעליונים, המצוות שהקדוש ברוך הוא עושה, זה למעלה, זה לא הבן אדם, זה משהו שלמעלה אצל הקדוש ברוך עצמו, זה למעלה מעולמות. אז זה שאני מקבל חיות מהמצוות האלה, מה הפירוש? אני מקבל חיות מדרגה כזאת שהוא למעלה מעולם. היהודי מתקשר עם דרגה בקדוש ברוך הוא שלמעלה מעולה. לכן גם החיוש שנמשך לאדם שמקיים את המצוות, הוא החיוש זה בחינה סויבב. איזה מדרגה זה החיות הזאת? זה נקרא סויבב כל העמים. כן? יש ממעלה כל העמים, סויבב כל העמים. כאילו נגיד, שתי הביורים, הביור הקודם שאומרים שהמטרה במצוות זה לזכח את האדם, לזכח את העולם. זה איך שהמצוות קשורים עם ממעלה כל העמים. כאילו שהקדוש ברוך הוא התלבש בעולם, וכל דבר בעולם יש לו איזשהו עניין מסוים, ולדי שתקיים איתו מצווה, אתה מזכח אותו, מעלה אותו, אומר, זה המצוות כפי שהם ירדו בדרגה של ממלא. מה שאין כן, על עניין הזה שמדברים פה, שהמצוות הם דרכי הווי, מצווה הווי, שם הפוך, זה סבב כל העמים, זה למעלה מעולם. ואני לב, היהודים מתעלה לדרגה הזאת של למעלה מעולם. הכל הרב רוצה להסביר פה בעומק, למה הבחינה הזאת נקרא בשם עליונים. מכל הסיבות האלה. זה לא הנה בגלל שזה הקדוש ברוך הוא בעצמו שמקיים אותם בלי קשר לאדם. גם כשהוא מצווה את האדם, אז עבורתו זה לא שאדם למטה התחבר, להפך, זה שאדם הופך להיות לכביכול דבוק לקדוש ברוך הוא, הוא הולך בדרכים של הקדוש ברוך הוא, אז זה כאילו עליינים. וגם החיות שאני מקבל בזה, מה החיות? זה חיות של סבב כל העמים. חיות כזאת של ביטול, שאתה מתבטל למה שלמעלה ממנו. משהו שלמעלה מעולם ואתה נהיה כלי לזה. שמצד עצמי הוא קודש ומובדל מאילומס. סבב כל העמים זה מובדל מעולם. ואף על פי כן, על ידי קיום המצווס הוא חי בו עם חייס פנימי. נמשך בבן אדם חיות פנימית מהסבב. זה חידוש מאוד גדול. חייר, סבב כל העמים זה מקיף. זה לא פנימי. וזה החידוש פה שיהודי על ידי קיום המצווס, אז הוא חי בחייס פנימי גם מהסבב. הוא מביא פה האור למטה, באור 50, לאור מתניה פרק מבוב, שזה מרומז בתניה. אבל תראה בבתניה פרק מבוב, כשהוא מסביר את הפירוש של הברכה שאומרים לפני המצוות, אשר קידשונו במצווי סוב, אומר אל תראה מה הפירוש קידשונו. קידשונו זה סבב כל העמים, שהיא קדושו של הקודש ברוך הוא בכבודו בעצמו. שהקודש ברוך הוא מובדל מאילומס, סבב. ואף על פי כן, היא... מה זה יהיה? זה הרבה מסביר. נפש האודם שמקיים המצווה, במיילס ומדרגס קדושס אינסוף ברוך הוא ממש, מאחר שמסייחדס ומסקללס בו יצבור ובו יהיו לאחוד עם ממש. אז זה אלתר רב אומר בפרק מבוב. פרק מבוב זה פרק עצום שאלתר רב שם מסביר את הקמיים מהפונים לפונים. איך שיהודי יכול להתחבר לקדוש ברוך הוא בצורה הכי נפלאה. איך שקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. שהוא המלך הגדול והרם, כשברוך הוא בכבודו ובעצמו, יורד אלינו ומוציא אותנו מהבוץ, מוציא אותנו איך שאתה רואה ומתאר שם את הדוגמה מהשיקור שמונח בזבל ומוציאים אותו משם, והמלך לוקח אותו ומחבק אותו, וזה העניין של מצווס, שיהודי יש את היכולת להתקשר לקדוש ברוך הוא. לאיזה דרגה בקדוש ברוך הוא אומר אל תראה? לבחינה של סויבב כל העמים. זה החידוש. גם הבחינה של למעלה מעולם, היהודים מתעלה לבחינה הזאת, והוא מקבל חיוס, נהיה דבר אחד עם הבחינה הזאת. אז זה הכל עליונים. אומנון, אומר הרבה, זה הדרגה השנייה, עדיין זה לא דרגה שלישית. אז הרבה ממשיך. אומנון, גם עניין זה שבמצווה הוא בדרג שיש בו ציו. הבחינה הזאת של מצוות, זה מצוות שיש בזה עדיין איזה, עדיין יש בזה איזשהו עניין של ציור, עניין של הגבלה. זה לא הבחינה הכי גבוהה בקיום המצוות. יהודי שמקיים מצוות בגלל שזה רצונו של הקדוש ברוך הוא, בגלל שזה איבורם דמלכה, בגלל שהקדוש ברוך הוא מקיים, ולכן הוא רוצה להידמות, להידבק הקדוש ברוך הוא, עם כל ההפלאה שבזה, זה עדיין לא הדרגה הכי גבוהה. זה עדיין איזשהו ציור. ולכן המצווה שבדרג יזוהים בשחלקוס. פשטוס, איבורים. אם אתה מדמה את זה לאיבורים, באיברים יש, שכל איבר יש לו ציור מפני עצמו. יש עיניים, יש אוזניים, יש ראש, יש רגל, יש... וכל איבר יש לו ציור פרטי. על דרך זה למה, לא? כל מצווה שקדוש ברוך הוא עושה, זה דרגה מסוימת. תפילין של הקדוש ברוך הוא, זה עניין דרגה, ספירה, איך שנקרא לזה, זה בחינה מסוימת. זה עניין של ישחלקוס. לכן זה כתוב דרכי הווי, לא שם רבים. זה דרכים.
יש כמה וכמה דרכים, כל דרך זה עוד אופן להתחבר לקדוש ברוך הוא. רמח, איבורים למלכי, יש 248 איברים. זה המשוכה שהידי כל מצווה, המשוכה ספרוטי, בדוגמת כוח הרי יבו עין, כוח השמי באיזם. ולכן, שייך, שהאודום, יעשה את המצווה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה העניין שהאדם מקיים את מה שהקדוש ברוך הוא מקיים, מכיוון שהקדוש ברוך הוא יש לו רמח איבורים כביכול, ספירות, אנחנו יש לנו גם רמח איבורים, אז הרמח איבורים שלנו מתקשרים עם הרמח איבורים של הקדוש ברוך הוא. רמח איבורים של אודום התחתני, כביכול בדום, אז רמח איבורים למלכי, נעשה אודום בצלמנו, כדמוסנו, הבן אדם הוא כמו הקדוש ברוך הוא. אז כל זה, זה הדרגה השנייה. אז מצד אחד, זו דרגה מאוד מאוד גבוהה, ויוינים, דרכי הווי, דוויקוס, סביב כל העלמין, יען עלה, אבל זה איך ש... יש לזה עדיין איזשהו עניין של שייכות, איזשהו עניין של הגבלות, סחלקוס, כל מצווה זה עניין בפני עצמו, כל מצווה זה עבר בפני עצמו, זה עניינים בפני עצמם. יש פה אור 46, 47, שהרב גם כמביא, יהיה, מביא על פי ניגלס, שזה מה שכתוב בחומש, לא הולכת בכל דרוכוב, שדרוכוב זה העניין של, של קיים המצווס, יהיה, מביא כמה, כמה מדרושים בעניין הזה. יש איזה הדוויקוס שיהודי מדבק לקדוש ברוך על ידי קיים המצווס. על כל פעמים, בוא נמשיך הלאה. יש עניין מיילה יויסו במצווס, זה שהמצווס הם רוצן אליין, רוצן של המיילה מטה. דרגה שלישית, מה המטרה במצווס? יש דרגה שלישית. לא עניין של איבורים, לא עניין של לצער אפס הבריאס, לא ממלא, לא סויבב, לא עליינים, לא תחתינים, יש עניין שלישי במצווס. רצון של הקדוש ברוך הוא. בלי קשר לשום אליין ולא תחתין, לא ספירס ולא זה. זה רצון עצמוס, קדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו רצון, רצון של מעלה מכל העניינים של ספירס, רצון של מעלה מתם. זה הרצון שבמצווס הוא בכל תייג המצווס בשווה. הרצון זה נמצא בכל המצוות באותו צורה. למעלה מרמח איבורים. וחסידס מוסבר, יש כוחות הנפש ויש רצון הנפש. הכוחות הנפש, כל כוח נמצא בעבר אחר. ראייה בעיניים, שמיעה באוזניים, שכל במוח, כל עבר מקבל את, ה, את, ה, את החיות באופן אחר. אבל רצון זה בכל הגוף, בכל האיברים. הרצון מקיף את כל הבן אדם משווה. אתה רוצה לאכול, אתה רוצה לרקוד, אתה רוצה ללמוד. אז הרצון נמצא בכל עבר, בכל מקום. הוא כוח כללי שמקיף את כל הגוף. ולכן שם אין התחלקות, אין הבדלים. על דרך זה גם כן למעלה. המצוות שקדוש ברוך הוא מקיים בתור מצוות, זה כמו שאמרנו, איבורים של הקדוש ברוך הוא. ספירות, דרגות שונות, יש מצוות של חסד, יש גבורה, יש תפארת. כל מצווה זה, זה בחינה בפני עצמה. העניין של רצון העליון זה נקודה אחת. תרי"ג מצוות לא בתור פרטים, בתור נקודה אחת, זה רצון הקדוש ברוך הוא. זה רצון אחד. אז זה למעלה מסחלקוס. וכיוון שהרוצן שבמצווס הוא למיילו בין הרויכם אדום התחתן שמקיים את המצווה ומקורש כמזה שהוא למיילו מהציוד אדום האליין זה למעלה מציור אפילו של הצילוס אז קושקן וקל וחיימר שזה למעלה מהציור של, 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 של האדם שלמטה לכן לגבי דרגי זו כמו שמצד עצמו אינו אדום תפיס מוקים לגבי הבחינה הזאת אין לבן אדם שום תפיסת מקום דה ביטל דה הדר תפיסת מוקים הוא ביטל במציאס הביטל של הדר תפיסת מוקים זה ביטל ומציאס. וגם לאחר שיש נעציבו לאודום שעל ידי זה הוא נעשה מציאוס, כל מציאוס הוא רק למעלויס את הציווי. על ידי שהוא ממעלה את הציווי, הוא מסחבר, מצווה מלושן צפסה וחיבור עם המצווה, שהוא למעלה ממנה בין עריך. אז מה עבוד במצוות מצד הרוצן? מה עבוד ברוצן? הרוצן פירושו, זה עבוד פרצום. דבר אחד, רוצן אין נסחלקוס. רוצן זה, זה שווה בכל. אז זה נסחלקוס, זה עבוד אחד. יותר בעומק הרבה אומר, רוצן זה בדרגה כזאת שאין שום דבר תופס מקום. אין זו תפיסה סמוקים, ביטל במציאס. כי הרי מה? בכל עבוד ברוצן זה, למה אני עושה משהו בגלל שאני רוצה? לא בגלל שאתה חשוב. זה הגדר של רוצן. בסייכל כל דבר יש לזה תפיסת מקום. המעלה הזאת, המעלה הזאת, אז אתה מסתכל על הזולת, על הדבר, ולפי זה אתה בוחר. רצון זה לא, שום דבר לא אכפת לי, שום דבר לא מעניין אותי, המעלות של הדבר זה לא הסיבה. למה? כך אני רוצה. אז ברוצן נמצא רק העצם, הנפש, האדם, ומה שהוא רוצה ככה יהיה. אז אם הוא רוצה זה חשוב, אם לא רוצה זה לא חשוב. אז לגבי הרוצן שום דבר לא תופס מקום. כל שכן רוצן או אלגין, דברים לקדוש ברוך הוא רוצן או אלגין, רוצן עצמוס. הקדוש ברוך הוא בין ערך לגמרי מכל האילומס, אפילו מכל הספירס, אפילו מעולם העליון, הוא בין ערך כל העניינים. אלא מה? הוא רוצה, למה? כי ככה הוא רוצה. אז בדרגת הרוצן, כשיהודים מקיים מצוות בגלל שהשם רוצה, שם נרגש
אני בטל לגמרי, העולם בטל לגמרי, אין שום דבר, יש רק הקדוש ברוך הוא שהוא למעלה לגמרי מכל גדר, והוא ציווה, ועל ידי שאני, הוא מצווה, צפצה וחיבור, אני מתחבר עם הקדוש ברוך הוא שלמעלה מעולם. זה העניין במצווס. אז יוצא מזה שלוש אופנים בקיום המצווס. מצד זיכוך האדם שזה התחתן, מצד להידבק בקדוש ברוך הוא, הבחינה של, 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 של ה, להידבק בעבור הדמר, שזה העניין של... של האליון, כמו כל הביור שהסברנו, ויש רוצן עצמוס שזה לגמרי בין עריך. וזה הבחינה השלישית. מזה משתלשל בקיום המצווה שלושה אופנים, כמו שהרב אמר קודם. לקיים את המצוות מצד הגוף, לקיים את המצוות מצד האהבה, שקדוש ברוך הוא להידבק בקדוש ברוך הוא, ולקיים את המצוות בגלל שהשם רוצה. אז יוצא ששלושת הדברים שדיברנו בסעיף ד' הם תוצאה משלושת הדברים שמדברים פה בסעיף ה'. זה בנגיע למצוות. ממשיך הרב על הבמים ואומר, זה באורך 55 הרב מביא את העניין של מצווה צפצה וחיבור. מצווה זה ציווי ומצווה זה צפצה וחיבור, ואתה תצווה. המים המסביר במים הרבקי בליהודים מביא פה, כן, שמים הפי ד' פירש ואתה תצווה ציווי צפצה וחיבור שעניין היסקשרוס, מביא על זה גם כן מה שכתוב בפריץ חיים יצווה שאומר הזל כל אלו כולו אלו ניברו אלו לצווה של זה, לא של חיבור. זאת אומרת שבמצוות שתי דברים, זה הציווי אבל זה חיבור. אתה מתחבר, למי אתה מתחבר? אתה מתחבר עם העצמוס. זה בדרגה השלישית. רוצן העצמוס. סעיבוב. הדרך זה עובד לימודת תאיר שיש בו זה ג' לפנים אלו. עכשיו הרב הולך להסביר שגם בתורה יש שלוש דברים האלה. ועד עכשיו דיבר במצווס. עכשיו הרב הולך, גם בלימודת תאיר יש שלוש עניינים. וגם בזה הרב יסביר. בלימוד התורה של האדם, ואחרי זה הוא יסביר איך שזה... מצד התורה עצמה, איך שהקדוש ברוך הוא נתן, כמו שבמצוות הוא דיבר, קיום המצוות של האדם, והמצוות איך שהקדוש ברוך הוא נתן אותם. גם בתורה יש את אותם דברים. לימוד התורה יש בזה גימול לפנים אלו. דנאי סף לגימול לפנים שישנו במצוות סתם בתורה, כבכל המצוות. הנה גם בעניין לימוד התורה עצמו, ישנו דוגמס גימול לפנים אלו. יש מצווה תלמוד תורה בתור מצווה. אז כמו שאמרנו קודם, כל מצווה יש לזה שלוש הסברים, אז גם מצווה תלמוד תורה. תלמוד תורה יש שתי עניינים. יש מצווה תלמוד תורה, דיבר טובום, זה מצווה ללמוד, זה מצווה. אז כמו כל המצווה, אמרנו שלוש עניינים, גם במצווה. יש אבל לימוד התורה, לא המצווה של תורה, לימוד התורה, ללמוד. אדם לומד תורה בתור עניין של חוכמה ושכל. אז יש גימל עניינים בלימוד התורה. מה העניין של התורה? גימל לפנים. כשלא ימד תורה מצד החוכמה והשכל שבו, שהתורה היא חוכמה שכם ובינה שכם אפילו לעיני העמים, כתוב בחומש. התורה זה החוכמה הכי נפלאה, ואני לומד תורה בגלל שאני אוהב את החוכמה של התורה. זה נקרא לימוד התורה שלו מצד טבע גוף ובנפשי הטיביס. זה ללמוד תורה מצד בחינת תחתונים, מצד הטבע. למה? כי בטיבו יהיה מוסקולס. בן אדם הוא בעל שכל. בן אדם בטבע אוהב שכל. אז כשלומד תורה, תורה זה שכל עמוק, שכל נפלא והפלאה של... אז אני אוהב ללמוד תורה מצד השכל של התורה. זה נקרא בחינת תחתונים. זה דרגה אחת. כשלימוד התורה שלו הוא מצד זה שהתורה הוא ממוצע מקשר ישראל לקדוש ברוך הוא. יש דרגה שנייה. למה אני לומד תורה? אני לומד תורה כי על ידי התורה היהודי יכול להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. יהודי רוצה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. איך יהודי יכול להתחבר עם הקדוש ברוך הוא? תורה. תורה זה הממוצע שמחבר על הקדוש ברוך הוא תורה. כמה אמר הזויה? תלס קשר עם מסקשר עם דו ודו, ישראל לרייסי וקדוש ברוך הוא. יש שלוש קשרים, יהודי מתקשר עם התורה, והתורה מקשר אותו עם הקדוש ברוך הוא. אז התורה הוא כמו ממוצע בין יהודי והקדוש ברוך הוא. על ידי שישראל מסקשר ורייסי, הם מסקשר עם הקדוש ברוך הוא. אז כשאני לומד תורה בצד הסיבה הזאת, אז מה המטרה שלי בלימוד התורה? צד הנשמה שבו. לפני זה, זה מצד הגוף. אדם בר שכל, אוהב שכל. זה הגוף שלי בן אדם, גוף, הכוונה טבע אדם, טבע התחתן, טבע של שכל. אחרי זה כבר את מחפש את הקודש ברוך הוא, על יינים. אני, כדי להתקשר לקודש ברוך הוא, זה על ידי התרא. אז התרא ממוצע שמקשר את הקודש ברוך הוא, זה בחינה של יינים, מצד הנשומה. שומה אוהב את הקודש ברוך הוא, איך הנשומה מתחבר לקודש ברוך הוא על ידי תרא. דהיינו, שגם איפן זה בלימוד התרא הוא מצד מציאות זה. עדיין הבן אדם הוא מציאות. שיהיה כושר בקודש ברוך הוא. מי רוצה להתקשר? כן? אלא מה? לא מציאות הגוף, אלא מציאות הנשמה. אלא שמציאות זה נשמה. שכל זה הגוף של בן אדם. כאילו זה עניין של טבע. זה אבי, הוא חפש, אוהב את הקודש ברוך הוא. אבל זה גם כי יש מציאות הגוף, מציאות הנשמה. הגוף אוהב שכל, הנשמה אוהב הליכוס. אז זה תחתונים, זה עליינים. אבל זה עדיין גדר של מציאות, זה עדיין לא ביטל ותכליס.
מהי הדרגה השלישית? יש איפה נילה יעשה בלימד התירה. לזה שלא ימד תירה, הוא לא מפני שאילו שיהיה לו ידי זה. הוא בכלל חושב על עצמו. לא בגלל שיחל, גם לא בגלל שאני אוהב את הקדוש ברוך הוא ואני רוצה להתחבר איתו. לא מחפש שום דבר לעצמי, לא רוצה להתעלות, לא מחפש, לא גוף ולא נפש. לא זה הסיבה למה אני לומד תירה. למה אני לומד תירה? אני רוצה תירה עצמו. הוא לומד תירה כי תירה זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. לא שאני אוהב, לא כדי שאני אקבל, אלא כי מכיוון שהוא יודע שהתירה זה הקדוש ברוך הוא, זה החוכמה ורצה הקדוש ברוך הוא, לכן הוא לומד תירה כי זה הקדוש ברוך הוא. בוא נראה בפנים המים. היינו. סליחה. דמיקיבן שרייסה וקוצה בכל כל אחד. תירה והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד. הם לא שני דברים בכלל. סיירו מזי, שהוא אחד עם העצמוס. תירה זה לא רק אחד עם קוצה בריחו. קוצה בריחו זה מדרגס. תירה זה אחד עם הקדוש ברוך הוא עם העצמוס. כמה אמר הזל שאונחי ראש הטבס, ענו נפשי כסוביס יאוביס. ענו נפשי הוא עצמוס להסבורך. הוא פירוש ענו נפשי כסוביס יאוביס, הוא עזר עוד זכר רעי נשרים, ענו רעי נגם זכר לין. הקדוש ברוך הוא הכתיב את עצמו, והוא הכניס את העצמיות שלו בתוך התירה, לא המדרגת. העצם של הקדוש ברוך הוא נמצא בתירה. ענו נפשי, שעל ידי התירה, אוי סייתם לא יקחים. עבדו במדרש. מדרש בתרומו, מדרש אומר שהיה מלך, היה לו בת. יחידו, וכשהוא בא לחתן אותה, הוא אומר, תעשו לי חדר, כי אני רוצה לגור יחד איתכם. זאת אומרת, רשומר ככה, בנגיע לתרה. הבת של הקדוש ברוך הוא זה התרה. הקדוש ברוך הוא חיתן את התרה בני ישראל. אז הקדוש ברוך הוא אמר לבני ישראל, אני רוצה שתמיד איפה שתהיו, אני רוצה להיות איתכם. וזה הפשט, אוי סייתם לא יקחים, ויקחו לי תרומו. כשאתה לומד תרה, תרומו זה תרה מהם, כשאתה לומד תרה ויקחו לי, אתה לוקח את הקדוש ברוך הוא בעצמו. ולא כן. אז עבוד אחר. יש פה הבדל. לפני זה הרב הביא את הזויר שאומר שלוש הקשורים. שלוש הקשורים. יהודי מתקשר עם תירה, תירה מתקשר יש בו שלושה דברים, והתירה נמצא באמצע, והוא עושה את הממוצע בין יהודי והקדוש ברוך הוא. יש מציאות של הקדוש ברוך הוא, יש מציאות של תירה, מציאות של יהודי, וכדי שאני אתחמק הקדוש ברוך הוא, זה על ידי התירה. אז יש פה מציאות. אחרי כאן הוא מביא זויר אחר. זה לא עבוד של ממוצע. זה וורד של חד. זה לא חלו שתי דברים. תירה ושבורך זה חד. ענו נפשי כסוביס יוביס. מה זה תירה? תירה זה עצמוס. אז זה למעלה לגמרי מכל עניין של האדם. ולא כן. זה הרבה מסביר עכשיו. כמו שהקדוש ברוך הוא, כשמדברים על הקדוש ברוך הוא בעצמו, כל אחד מבין שהקדוש ברוך הוא לא ממוצע, הוא לא אמצעי למשהו. הוא לא בשביל שום דבר. אין לך בשולם אמצעי לאיזה עניין אחר. תכלס הוא בעצמו. הקדוש ברוך הוא, הוא עצמו התכלית. הקדוש ברוך הוא לא נמצא בשבילנו, בשביל העולם, בשביל... הוא נמצא בשביל עצמו, הוא העצם, הוא נמצא בעצם, הוא לא נמצא בשביל אף אחד אחר. אז גם התורה שלו, שהיא דבר אחד איתו, היא לא בשביל שום דבר אחר. על דרך זה, בלימוד התורה דאדום, שנרגש אצלו, מה נרגש אצלי בדרגה השלישית הזאת שמדברים פה, מה נרגש שהתכלית של לימוד התורה שלו היא התורה עצמה. מה התכלית שלי בתורה? התכלית שלי זה התורה עצמה. וזה שיידי אשר רייסי וקודשו ברוך הוא כל אחד, פה יהיה לו לא, שמויסו ונויסו נשא עצמי ללימוד התורה בלי כל חשבונס. מכיוון שאני יודע שהיהודי והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד ממש, התורה והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד ממש, ובמילא אני לא מחפש, לא שכל, לא מחפש גם אהבה, לא מחפש דביקות, אני דבר אחד. תורה זה היבשתא. אז הוא לומד תורה בלי חשבונות, זה הכל. תורה זה חומר הקדוש ברוך הוא, אז הוא רוצה ללמוד תורה. בלי שום חשבונס. גם לא יחש בן שהידי זה עסקה של הקדוש ברוך הוא. לא שאני הולך להתקשר לקדוש ברוך הוא. הוא לא מחפש את עצמו, הוא מחפש את הקדוש ברוך הוא עצמו בלי שאני אתקשר אליו. תירה זה הקדוש ברוך הוא, ולכן זה לא אומר תירה. לימד התירה שלו ותכלס הביטל. זה מאוד מאוד עמוק. אז הרב אומר פה, אז יוצא שלוש אופנים בלימד התירה. לומד תירה אצל השכל, לומד תירה בגלל שאני אוהב, אני רוצה להתחבר, כי אני מחפש שאני אתחבר, כאילו יש פה אני, ויש, כי תירה זה הקדוש ברוך הוא. לא מחפש שום דבר עצמי. בלי שום תכלית. עצם העניין. זה הפירוש לשמוע, שם התירה. תירה זה הקדוש ברוך הוא ולכן לומד. אומר הרבה, ג' אופנים אלו. גם פה יש שלוש העניינים תלויים בתירה גופה. זה שיש שלוש אופנים בלימוד התירה, נמשוך עם ג' עניינים שבתירה עצמו. כי התירה עצמה יש לה שלוש דרגות. יש איך שהתירה היא חוכמה ושכל. פקי של הקדוש ברוך הוא, אבל זה ירד למטה. שהיא חוכמה וקדוש ברוך הוא. אבל אחר כך יודם נסלפשו ושכל לאודם. יש פה למטה, ומילא זה הופך להיות לעניין של שכל, ולכן הוא לא מחפש את השכל של התירה. צריך שהתירה תלפשה בגדרי השכל. יש מה שהתירה ממוצע מקשר סול לקדוש ברוך הוא, עניין של ממוצע, ויש שהתירה רייסי קודש ברוך הוא כל אחד.
אז זה השלושה עניינים בלימוד התורה שמשתרשל בשלושה דרגות בעצם מציוס התורה. תורה בתור חוכמה, תורה בתור ממוצע, ותורה בתור קודשו בריך וכל אחד. אומר הרב עכשיו בסעיף זיין. אז עד עכשיו דיברנו ארבע עניינים. שתי עניינים במצווה, שתי עניינים בתורה. וכל אחד שלוש דרגות. שלוש דרגות בקיום המצוות, שלוש דרגות במצוות עצמן כפי שניתנו מלמעלה המטרה של המצוות, שלוש דרגות בלימוד התורה של האדם, ושלוש דרגות בעצם מציוס התורה, איך שזה מצד הקדוש ברוך הוא. עכשיו הרב ממשיך בסעיף זין והרב אומר, והנה ג' עניין מנהל, יש דוגמא סום גם בדיני והלכות תלמיד תורה. אותם שלושה עניינים שדיברנו עד עכשיו, גם בהלכות תלמיד תורה. עכשיו כבר לא מדברים על תורה או על מצווה, מדברים פה על עניין אחר. הלכות תלמיד תורה. Yeah. בשביל מה יהודי צריך ללמוד תורה? אז כתוב יש שולחן ערוך, בפרט יש מעל תורה בהלכות תלמיד תורה. Yeah. מה הסיבה, בשביל מה לומדים תורה? בפשטות בהלכות תלמיד תורה. למה יהודי צריך כל יום ללמוד תורה? בשביל מה? אז יש שלוש עניינים בזה גם כן בהלכה, מאוד מעניין. החיוב ללמוד, דבר ראשון יש חיוב ללמוד הלכה שצריך לעשות למעשה. זה גם נשים, כתוב בשולחן ערוך, כן? שיש תורה שכל אחד חייב, גם נשים חייבות. שזה תורה בשביל לדעת מה לעשות הלכה. אתה לומד בשביל לקיים את ההלכה בשולחן ערוך. אתה לא יכול לקיים, אתה לא יודע מה כתוב, איך עושים. אתה לא יודע איך לחגוג את הפורים, אתה לא תלמד הלכה בפורים. ועל דרך זה כל התורה. אז זה ללמוד בשביל עשייה. ולילה עשמי שעשה יעשו. אומר הרב, זה דרגה ראשונה. הוא על דרך לימוד התורה מצד טבע הגוף ונפש הטבעיים. זה התורה שלומדים בשביל הגוף. כי זה בשביל לקיים בפועל. וכיוון שעשייה עשה מצווה, כל המצווה שתלויה בדיבור על ידי הגוף. כן? מצוות צריכים גוף. נפש החיוניס. אז במילא זה יוצא שהמצוות בשביל ההלכה, זה המצוות שאתה מקיים בשביל הגוף. אחרי זה יש דרגה שנייה ביחס תלמיד תורה. ללמוד תורה, חיוב דמצווה ידיע עשה תורה. יש מצווה לדעת את כל התורה. לא רק בשביל עשייה. יהודי צריך לדעת את כל המצוות, תרי"ג מצוות, אפילו הלכות שלא נוגעים למעשה היום. קורבנות, בית המקדש, שמיטה יובל, דברים שהיום. צריכים לדעת את כל התורה כולו. יש חיוב שיהודי צריך ללמוד את כל תרי"ג מצוות עם כל הטעמים שלהם. זה אל תראה במסביר באריכות בהלכות תלמיד תורה. זה כבר עניין יותר גבוה. גם עניין שאינו צריכים למעשה. כיוון שעניין של מצווה זו שהאדם ידע עשה תורה. זה כבר לא בשביל לדעת איך, בשביל הגוף, בשביל הפעולה, בשביל שהאדם ידע. אז הוא על דרך לימוד התורה בשביל הנשמה. זה תורה בשביל הנשמה. יהודי צריך לדעת, הנשמה צריכה בשביל השלמות שלה, לדעת את כל תרי"ג מצוות. ויש לו אמר, שזו הטעם על זה שיש שיעור וקצווה למצווה דידי עשה תורה. דמה שקוסו והוגיסו בוי, איפה זה? למשקוס וארוכו מארץ מידו, היא שאין קץ לא עמק תאי מהלוכס. אבל הלוכס עצמו, מכן המדרושים, יש להם קץ ומספו. היו כמה וכמה שלא עומדו ביודו כל התורה כולו. אל תראה במביא שם, אביא לך סתם לתרא, שבידיעס הלוכס התרא יש גבול. יכולים לדעת את כל התרי"ג מצוות עם הטעמים שלהם, עם כל הפרטים שלהם. יש לזה הגבלה. למה יש לזה הגבלה? כי זה עדיין במדרגה של הגבולה, כמו שהרב אמר קודם. כי מכיוון שהמצווה ידיע סתירה, שהאדם ידע סתירה, זה קשור עם האדם, והאדם הוא מוגבל, לכן גם התירה ששייך למצווה זוי, במדידה והגבולה. זה הרגע השנייה. אחרי זה מגיע הדרגה השלישית, אומר אל תירה, ויש עוד סיבה ללמוד. אחרי שבן אדם כבר יודע את כל התירה כולו, הוא עדיין צריך להמשיך ללמוד. כי לא לומדים רק בשביל לדעת את התורה. יש עניין והוגיסו בו יוימו ולילו. ללמוד תורה בלי הגבולס, בלי חשבונות, לא כדי להרוויח שום דבר, לא בשביל לדעת את ההלכה, וגם לא בשביל לדעת את כל התורה. ללמוד בשביל ללמוד. גם לאחי שלא עומד כל התורה. ועל דרך זה בנגיע לאילו שדעת ומקצורה ולא יגיעו לידיעת כל התורה. גם יהודי שהוא יודע שהוא אף פעם לא ידע את כל התורה, יש לו חיוב והוגיסו בו. כל רגע פנוי אתה צריך ללמוד תורה. הוא החיוב ללימוד התורה מצד התורה עצמה. זה הדרגה השלישית. כאן זה כולו האדם. כאן אני לומד למה? כי תורה צריכים ללמוד. לא משנה מה אני ארוויח מזה. לא מחפש, לא את ההלכה, לא מחפש את הידיעה, השלמות שלי. לומד תורה, כי תורה צריכים ללמוד מצד התורה, לא מצד מה אני מרוויח מזה. וזה כבר בלי הגבולת. כיוון שהתורה מצד עצמו היא למעלה ממדידה והגבולת, כי אמרנו קודם, תורה זה חכמה ברוך הוא. חכמה של הקדוש ברוך הוא, ארוך אומר עצמידה. לכן גם המצווה דתלמוד תורה, כמישהו מצד התורה עצמו, הוא שיעסוק בו תמיד יומם ולילה בכל רגע, פונוי למעלה ממדידה והגבולת. הלימוד התורה הזה, זה לימוד התורה בלי שום מדידה והגבולת. כאן אני לומד
בלי הגבולת, לא מסתכל על השעון, לומד ביום, בלילה, כל רגע פנוי אני לומד תרא. הרב אומר פה למטה, באור 72, הרי בהלכות תלמוד תרא מבואר שגם המצווה של והוגיסו בו יש בזה כמה אופנים. בשעת הדחק אפשר לקיים והוגיסו בו גם על ידי קרישמי שחיס וארביס, כמו שמביא שם מהגימורא פשימי בר יוחאי. אז הרב מסביר, זה לא סתירה, כי החילוקים הם רק כשהוא תורת בפרנסה. ופועל הוא לא יכול כי הוא עסוק. אבל מצד הדין של והוגיסו, לא מצד התנאים של האדם, מצד הדין של והוגיסו ביום ולילה, יש עניין ללמוד תרא כל רגע פנוי. זמן הפנוי, המצווה והוגיסו יהיו בכל רגע. זה מה שאלת הרב אומר בתניא, פרק א'. מי שיש לו רגע אחד שיכול ללמוד תרא, כל מי שאפשר להשיג תרא ונעסק, אז אלת הרב אומר ללמוד חריפים. אם יש לך רגע פנוי, אתה חייב ללמוד. והוגיסו בו. לא משנה אם קיימת לתרא, זה נגיע למייס. יש עניין ללמוד תרא מצד תרא, זה קשור עם הבלי גבול של תרא. אז יוצא שגם בהלכות תלמוד תרא ישנם שלוש אופנים, בהלכות תלמוד תרא, שלוש מצוות, שלוש דרגות, שזה כנגד השלוש אופנים שדיברנו קודם. מבחינת תחתונים, שזה הלוך אל המעשה, מבחינת עליונים, כדי שהאדם ידע את כל התרא כולו, ומצד התרא עצמו של המעלה בני מגבול, זה המצווה והוגיסו בו יום ובלילה. אז בינתיים דיברנו חמש עניינים. והרב בכל אחד מהחמישה עניינים מראה שיש שם שלוש דרגות שזה קשור עם זה, כי במתנתרא היה שלושה עניינים. תחתון, אליין והחיבור של תחתון ואליין. עכשיו בסיפחס הרב הולך להגיע יותר בעומק, והוא יסביר איך יש עניין יותר נעלה, דרגה רביעית, שזה יש דווקא בתרא שאין במצווה, שזה עניין נעלה ביותר, שזה הבלי גבול של תרא שלמעלה אפילו מבואגיסו בי, שזה אנחנו נלמד בירת.